נראה פה שרשרת של טבלאות שכולם מתייחסות לשנת תשפ"א, שאתם רואים פה שיעור תשפ"א, והתאריך הזה, מי שעקב הרבה באינטרנט, תאריך שהביא החתם סופר, פרק ספר ויקרא, כלומר חידושי ויקרא, פרשת ויקרא, על ספר ויקרא, ושם הוא מביא בפרשת וחוקותיי בספר רמז לשנת תשפ"א, וכמובן מביא שזה מרשב עמוז ומרשפות ירים בביון בצהילים מתשפ"א, בעצם התחיל תהליך של גאולה, חברים משהו, מי יודע, בכל תשפ"א יתחיל תהליך ואולי יימשך 3 שנים, תשפ"א, לא יודע, אבל מה שמעניין זה תשפ"א, שהרבה מתייחסים אליו, שחתם סופר לפני כ-200 שנה, ושם הוא מביא, מסביר מאוד בביאור כללי, רגע, לעניין של הכללות של ישראל וצהריים שעוברים אותם, ואיך הם מביאים לגאולה? נו, חברי משיח. טוב, מה שנביא זה דברים מעניינים, בעצם גם חיים קניבסקי אמר שהמשיח נמצא כבר, וגם זה מה שאומר פה בשיחה הזאת, הוא אומר שהמשיח נמצא כבר. הוא נמצא ולא פרחים להתחדלת כנראה. צריך תשובה. כל מה שנביא זה טבלה שלדעתנו כמה מאוד משמעותיות. מלמדות באמת שתשפ"א השנה הזאת הייתה שנה חשובה. וגם השנה שלנו תשפ"ד. לפני 100 שנה יותר מהשנה מביא איזה הנכס של בני ססחם. ספר אור המאיר, ועוד לפני זה צמח סדיק. כל מה שמעניין זה התאריכים האלה, תשפ"א ותשפ"ד. אם כן נראה את הטבלאות מעניינות, אפשר לבדוק, לראות עוד כמה משמעותיות, אבל ללא ספק מאוד מעניינות. אם כן, הנה טבלה שיש לנו פה. משיח נמצא, כפי שאמרנו, ולא יאומר. היי, תשפ"א. עוד אחרות, מדילוג מינימלי בכל התורה. עכשיו, בכל התהליך הזה, כן, של השנים האלו, מתשפ"א, תשפ"ד, בולטת שנת יובל. ושהזוהר אומר כמה פעמים ששנת יובל זה שנה שיש לה משמעות חשובה, והתהליך של הגאולה. המשנס, כן? כן, מופיע פה תשפ"א, ומופיע גם שמיטה, תשפ"ב, כלומר שליח מאוד חשוב, תהליך מאוד חשוב, שגם הוא, שמיטה שמוצא שמיטה, שזה היובל, החשבון לפי רבי יהודה מפורסם, וזה תהליך שהביא, מופיע תשפ"ג, מעניין, רואים פה בסגול תשפ"ג, שמאוד מעניין שהאות פ' היא גם האות של תשפ"א, אולי גם ללמד על התהליך. בכל זאת, מה שמעניין, כפי שאמרנו, התהליך של החתם סופר תשפ"א, משפט ירים אביון, התקווה שבאמת משך נמצא ו... הוא יעבור, שנעשה תשובה, גם כתוב פה לא יתגלה, נקווה שיתגלה, אבל מה שצריך זה כמובן את האמונה, חז"ל אומרים, בזכות האמונה יצא מצרים, בזכות האמונה יצאו, והקדוש ברוך הוא, כמובן מחכה לתשובה שלנו, כן, כתוב שהוא יעבור לבני ישראל שוב אליי, לחזור בתשובה, והיסוד האמונה, וההכרה, והכי חשוב, לדעת שעם ישראל
ועם לבדד ישכון ובגויים להתחשב. עם ישראל הוא עם הקדוש ברוך הוא עמו נבחר. לא נחשב בגויים, וההסבר המפורסם הוא של המשך חוכמה ושמח. אין עם לבדד ישכון, שעם ישראל יכירו וידעו שהם עם בדד שני מכל העולם, גדר הטבע. לא צריך להתחשב במה שאומרים הגויים, אדון ביידן, האיחוד האירופי, שלצרינו מתחשבים בהם לא עלינו, והרבה צרות נגרמות. אם עם ישראל יכיר שהם לבדה, אז לא צריך להתחשב, אבל כל זה ישנה, כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת, השם אלוקינו, אין אז, כאשר סיוונו, כי ביחד השם אלוקיך, לארץ, כלומר, זה ה... תקווה שיהיה לנו כמובן את הארץ הגאולה והכל. בכל זאת, זה באמת הרעיון והתקווה שנסגר בקרוב. בכל זאת, זה מה שכתוב פה, וזה החתם סופר. אם כן, נמשיך הלאה ונראה משהו מאוד מעניין. גם דרך אגב, כשאנחנו רואים פה שמשיח נמצא, יש פה בארץ, שנמצא בארץ. אבל המעניין כמובן, ומה שאנחנו רוצים להדגיש, זה העניין של תאי תשפ"א, תשפ"ב, תשפ"ג, משום מה תשפ"ד לא מופיע אולי. זה התנאי, כי נשמור לעשות את כל המצווה. כן, נמשיך הלאה, נראה טבלה אחרת מעניינת. שגם בה מופיע מתפשין ואלף, מהשפט ירים מביון. מה מופיע פה? מופיע פה דברים די קשים על המצב שיהיה, שתהיה הופעה של המלאק בגוג, כתוב בספרים, זה המשיח הקשים ביותר, יהיו בשילוב של המלאק בגוג. זה יהיה לפני המשיח כמובן. ואולי לא חבלי משיח שאנחנו נמצאים פה, כאן שיתוף הנורא שראינו חמאס. בכל זאת, מה שמופיע פה, כמובן זה החמאס, הפתח, אויבי ישראל, המלאק וגוג, מה המטרה של הדברים כתוב פה? להביא אותם לתשובה, אבל עוד פעם, תהליך שיתחיל מצב שן פעל. חבלי משיח. יש לנו פה כבר את המנאי, את איראן, המנאי ואת הכיפה של הצבא, למד יוצר. נו, אז הם מתפללים בשלוש פעמים ביום, עושה מניגון והנחה, זה הכיפה של המיילדת, כלומר הצבא ואדום, כלומר זה המלאק. אם כן, גם טבלה שמרמזת יותר אולי למצב הזה שנמצאים בו. זאת איראן כמובן שמופיעה פה מקור כל הצרות בישראל. מסתכלים הלאה ורואים טבלה אחרת. דרך אגב, הדגשה כל פעם באה שמרצים את השבת, קדושי לכם, מחלה מתאימה, בני ידועם. חילול שבת, מקור לאסונות, כמו שהיה במדבר, חילול שבת ויבוא המלאק. נמשיך הלאה, נראה, זו טבלה כבר מאוד מסובכת כנראה, אבל יש בה משהו מעניין, כן, שגם מרמז שלצערנו, המצב לא יהיה פשוט, מופיע פה משפט ארוך. תשין פעלה, עץ שרה, מפחיד, משפט ארוך, עץ שרה, ארצות הברית, לא, פרס, מפחיד קצת, אבל מה נעשה? שרואים מה שקרה, מחמאס, כל מה שקרה לפני זה, הטרור, כמובן שכל זה מראה שאנחנו עושים את שרה, אבל
הפסוק המפורסם, את שרה ליעקב וממנה יבשר. את שרה ליעקב וממנה, אומר לך, אתה מספר מהאמן, הם גם ישם, אני אמן גם. מאוד מעניין. וכל זה את שרה של פרס, איראן זה משהו מודרני שלוקחו את השם הזה, האיראנים שמופיעים פה, כן, האיראן, בגלל שרבו איתה הגזע, האריאן גרייס, כמו שאומרים, כן, של הנאצים. אבל זה לצערנו המציאות שלנו. התקווה כמובן שיהיה לנו גאולה, נזכה למשיח, כמו שמופיע פה. ואני שהפסח מופיע כמה רמזים שהפסח... דרך אגב, יש פה רמזים לאסתר, למרדכי ופורים, היות ואמרנו הרבה פעמים שכך אומרים בשם מקובלים, שהגאולה עכשיו תהיה כמו שאתה בפורים, היום יש המנאי, והגמרה שאומרת, אם ישראל עושים תשובה בסנהדרין צדיק זין, מעמיד אל המלך קשה כאמן, המנאי היום, כן? לכן התקווה היא שכמו שאז אני את מרדכי, מופיע פה מרדכי, כן, שעם אסתר ביחד, הביאו את ישראל לתשובה, וזה שהציל את עם ישראל, בגרמניה, לצערנו להגוע לרבנים, לא שמעו, רואים את התוצאה. אז יש לכם פה מרדכי, ותשובה, יש לכם פה, את אסתר דרך אגב, מעניין, אסתר הפסח, אתה תלוי את המן ואסתר, יכול להיות, גם קורא שמפיע, שהוא עזר לישראל, נקרא משיח השם, מקווה שיהיה מישהו כזה עכשיו גם, כן, גם דברים מאוד מעניינים, כן, יש לו באמת הביידן, כן, לא, כן, גם מקור הצהרות שסומכים על זה, יכולים להיות פרטי הקליפה, ישמעאל, שנקרא ישמעאל בגלל שיעשה צרות לישראל, כמו אומרת פרקי דבר לידר, וישמע כל נקתם. איום רציני, אטומי מופיע פה, מנימלי בכל התורה. אבל יש פה איום גם, לא פשוט בהחלט. כן, תקווה לה שבפסח, פעמיים פסח, אבל פסח כבר תבוא הגאולה. כן, תבלה מעניינת. ו... גם משמעותית לגבי המצב שאנחנו נמצאים בו. כן, נמשיך הלאה ונראה טבלה אחרת מאוד מעניינת שמופיע בה גם, דרך אגב, כל הטבלה שאתם רואים פה מופיע בספר דברים של פי הגאון מווילנה, זה כנגד האלף שלנו, והכל מופיע פרק אחד, פרק ח' בפסוקים ג' עד י' לא יאומן, מה מופיע פה? ה' תשפ"א, הנה עוד פעם מהשפות, ה' תשפ"א, ומשיח, אבל התנאים הכי חשובים, כמובן, כתוב פה שמעשם את מצוות השם לוקחה, ללכת בדרכיו, נראה אותו, עוד פעם, מי שומר לך פן, תשכח את השם אלוקיך. כשנקיים את זה, לא, נזכה, כמובן, לביאת המשיח, מאוד מעניין. מאיפה? מאיזה שנה? ה' תשפ"א. אם כן, ממשיך הלאה. ונראה עוד טבלה מעניינת, טבלה כנגד תפשין, כן, 5-6, זה שנה אחת אחרי, זה פשוט לא יאמן, 5,000, אנחנו עכשיו ב-778, תפשין פי ד', ופה הוא אומר לנו, מה היינו בצפשין פי ת', לא, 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 סליחה, סליחה, זה ה' תשפ"ד, אז זה בדיוק התאריך הנכון, רבותיי, לא פשוט.
התשפ"ד, זה 5,779. פשוט לא יאומן. מי שהיה לו סבלנות לשמוע עד עכשיו, אני חושב שזה זה, זה, זה השיא של הטבלאות. לא יאומן. והנה יש לנו את זה. יש לנו, ואפו 10 נשים, זה בדיוק דרך אגב המקור של חתם סופר. אם תראו בספר ויקרא, חתם סופר, פרשת בחוקותיי, הוא מביא שהרמז לתו שפ"א מופיע פה, בפסוק הזה. אם כן, דברים מעניינים מאוד וחשובים. אם כן, נראה עוד מה חשוב פה. משיח בא, משיח בא ב-5,999, פסוק, עוד פעם משיח, בן יוסף, משיח בן דוד, ועוד פעם פסוק מעניין, הראינו ולא אתה, אשרנו ולא קרוב, עוד פעם תפשין פרלה, כן רבותיי, ללא ספק, כל מה שאתם רואים פה, רחוק מלהיות מקרי, מה גם שהפסוק הזה, שקראנו, לפני שבוע, והיקרא לבנה, יעקב לבנה ואומר, עשו ואגיד לכם, תשאיר אתכם בחטא הימים, יקרא אתכם בגמטיה, תפשין פיאל, מהשפות ירים בביון, נו, הוא רמז להם גם על השנה הזאת, פה אנחנו עם בני יוסף, ופה רואים גם את תפשין פיאל, ומעניין, רואים פה את תפשין פיאל ואת תפשין פיאל, בני יוסף, משיח. זה המקום שראינו, יעשו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקפצו ושימו בדיוק הרמז שראינו לשנה תשפ"ד, והתליך מתשפ"ד. פשוט לא יאומן. כאן יש לנו משהו מעניין, גם דרור משיח, ופה משפט מדהים, מופיע פה, אתם רואים, פה מופיע בן דוד, כן, עושים פה בן דוד, אחד, כן, בן אישי, סליחה, זה שניהם ביחד, בן אישי ובן דוד, לא יאומן, הם ביחד, הם יביאו את כבוד השם, אבל בתנאי ששומרים לעשות את השבת. יש מזה שבת, אז יהיה דרור שהמשיח יביא, בהגבלה יש פה עוד פעם משיח, והכי חשוב, תשובה, עוד פעם תשובה, ועוד פעם בהגבלה תפשין פיאלת, לא יאומן. אלו גימטריות, בעצם כולם תפשין פיאלת, או שיקרא אתכם באחרת הימים, יקרא אתכם, הראינו לרצה את שרי פקדתי כדלך ענקי במועד, והשפט ירים הביון, מצד העלייה לבקצה ימים, והעלייה ביחד ימים, גולתי לו, תראו את הכל, פשוט לא יומן, כל כך הרבה רמזים, על צו של פיאלב, של החתם סופר. אם כן, תבלות מדהימות ביותר, מי שסבלנו שיסתכל בהם טוב, הוא גם יכול לבדוק. זה עוד טוב, למה אני שכולה גם בספר שמות, ומה שיש פה זה מיד נראה גם משיח, תפשין, יאלף, כן, מתברר, אז זה עניין שידוע, על פי הקבלה אנחנו עכשיו במצב של בירורים, כן, והבירור הזה צריך להביא לגילוי של משיח, ואז התחלת הבירור החשובה בזה. כמובן, הפסוקים החשובים פה, כן? שהקדוש ברוך הוא את הכוח שלו, כן? והכירו באמונה, כוח השם, אבל הכל תנאי, שמר מצוותיי, יהיה, אבל הכי חשוב עוד פעם תשובה, תשובה שבין את המשיח, את אליהו. אם כן, דברים מעניינים, וזהו, אנחנו נוצאים את התמונה בגלל שבהרצאה הזאת, הוא מדבר שהמשיח נמצא, וזה בדיוק מה שהיה בין תשפ"א. אם כן,
תורות מעניינות, משמעותיות, וכו' זה פשוט לא יאומן, ה-ת-ש-פ-ד. זה בדיוק החתם של סופר, אבל בפסוק הזה, במשיח, ת-ש-פ-ר, הראינו ולא עצה, דרך אגב, הגימצה שהראינו ולא עצה, מאוד יפה מינים גם, מתאימה לשנים האלה. אם כן, מה נאמר, מה נדבר, תבלות חשיבות, חזק אמונה, כן, והשנה תרפשין פיאלת, יש פה עוד משהו, כן, מה זה המשהו הזה? תרפשין פיאלת משיח, תשובה, התשובה, יראה לו, נזכה, בזכות התורה, תשובה, ונשא אליהו, כולה גם פעם מופיעים, פשוט לא יאמר, מאוד טוב לה, כל הדבר מה שאני מסבר לכם, תשפ"א, עוד פעם. עוד פעם הופיע תשפ"א עם השיח, דיבור קטן. פשוט לא יאמר. ומה זה פה? שובו אליי. שיר יפה שובו אליי. שחיברנו. הקריאה של שובו אליי, תשפ"א, משיח. משיח השם. טוב. הרצחה שהשם לוקח נותן לך. בביידן, אלא חשבוכו נותן, משיח עושים. הרבה פעמים משיח פה, משיח השם, משיח בן ישי, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, משיח בקנת קורש, הנה בן ישי, יש פה גם, כן, בן ישי. נו, משיח השם לוקח הרבה. טבלה מדהימה, מפי התפשין פ"א, דילוג קטן ביותר. בתור אות אחרות ראינו, אבל בתור דילוג זה המינימלי בכל התורה. ושוב אליי, כשאתם מופיע פה, אני חושב שזה מראש לא יאומן, אליהו. עוד פעם תפשין פי א', כל הדברים שאין לכם לצבר אתכם. היי. הנה עוד נכון, טוב טוב לה. קודם בן יוסף, יודע, קודם שם לבן יוסף. מה מופיע פה? כס לחושך, או... ספר חשוב שעשינו עם פרופסור ריפס, כס לחושך, כדאי לראות את זה. כן, כס לחושך, שעשינו עם פרופסור ריפס ופרופסור רביק. ומה יש פה? מי שם שינפרה אלף עוד פעם? לא יומן עוד פעם. ובן יוסף קשור לקודם כמובן. ואליהו, פיה, מי זה פה? מתיתיהו? לא מתיתיהו פה. טוב, זה כבר על הקודם, אנחנו עושים קודם, אבל גם השם שלנו מופיע. מעניין שמופיע פה גם בן יוסף וריפס. ריפס, כן? תראו משהו מדהים. ריפס, ריש, יוד, פי, והסמך של בן יוסף. וריפס קשור לקודם. נחפש, יש פה עוד משהו ישן. מה פה? כס הימים מצב שיניים חטא. טוב, זה ידוע שהיה צריך, אבל מופיע יש עוד צריך. תב שינפי א', אז נזכה לבן יוסף. אבל בתנאי שאת המצוות האלה, אלה המצוות, כן, אשר ציבר השם, עושות. כן, טבלה יש הידוע שתב שיניים חטא, בייחוד שהחטא שמונה, כל התאריכים של הגאולה בעבר, בזמן אברהם היינו, 1948, מתן תורה 48 ב-8, מעל הטבע. קצה ימים. מה זה? עוד אחד. מה זה? יש כוח הרבה. קצה ימים, כי תבואו מלחמה בארצכם על קצרה צורת. אני יודע שלפי הספרי, זה מלחמת גוג ומגוג. כן? עוד פעם, תפשין פי ערב. משיח. עוד פעם, התנאי עיקרית שובה. מופיע פה פעמיים צפשין פי א', צפשין פי א', ועוד פעם צפשין פי א'. אז נזכה לבן ישי, למשיח. אבל הפילי פלאים זה כי תבוא למלחמה, והרצחה שספר מפורסם, שזה מרמז שתהיה מלחמה בארץ, כן, זה מלחמת גוג ומגוג. דרך אגב, מופיע פה מתתיה כל שש אותיות, תספרו, מהמם, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 1, 2, 3, 5, 6, תראו פה מתתיהו, כן, נזכרנו. וההסבר הוא מתתיהו חשמונאי, שאומר השם, זה בני ססחר, שמלחמת גוג יהיה בדיוק כמו מלחמת חשמונאי בחנוכה. יהיה מלחמה בתוך הארץ, מלחמה גשמית רוחנית, מתייבנים נגד התורה, וכאלה שרוצים להרוס את ישראל, גשמית, היוונים, אם כן, זה בדיוק מה שיהיה בעתיד, אז לא עושים מלחמה, כמו שזו היום מלחמה נגד התורה של השמאלנים, כן, לפי וזה מלחמה, עם חמאס, עם כל האחרים צורי ישראל, לכן זה הקשר. נו, אולי יש עוד משהו פה. יש עוד משהו. כן, כן, קודים, בן יוסף, משר בן יוסף, מתתיהו, עוד פעם מתתיהו, מופיע פה, טוב. בכל זאת, מעניין זה, כמובן שצרף של פא' מופיע, ביסוד האמונה, האמונה שזה יסוד של הגאולה. איתף של למדבר, היה המחקר שהתחילו בו, על המחקר על הדילוגים שהתחילו בו דורון ויסטום ופרופסור ריפס. כן, מעניין. מה עוד יש טוב? זה ראינו כבר. זה גם ראינו. זה ראינו. זה גם ראינו. זה ראינו. זה ראינו. וזה פילף להם. פייצב של פלדרד. משיח. וזה אמר אלינו שאלינו ולעצה הגימציה עם האותיות אני חושב השנה הזאת השנה לפני והפסוקים בעיקר כל לבנם ובדיוק המקום שזה מופיע מופיע פה תפשין פי א' משיח תפשין פי ד' טוב רבותיי מי שיש לו סבלנות כדאי שיראה בטבלאות האלה אני חושב שצריך להתחזק באמונה ממש, ולמד שצפשין פי א', מה שאמר חתם סופר, מהשפות ירים באביון, כן, מהשפות מקווה שירים את האביון, יותר שרב שוואס, יותר שוואס, נפטר לצורל, במזמר, הוא אמר, לפני זה כתוב, מהפרדל, מהפרדל זה בן ישראל, לא, זה מחוקים, מהשפות ירים באביון, כן, טבלה מעניינת, טבלות מעניינות, כולם באותו כיוון, שאנחנו עושה טוב. אבל מה שצריך זה, כל הטבלות זועקות, תעשו תשובה, תשובה, זה אדום. וזה קשה, קשה לעם ישראל, קשה לוותר על נסיעה בשבת. קשה לוותר על דברים אחרים, נו. כשלא מבטרים, אז קצת קשה למצב. וכשב הוא הפתיח ככה מהרמב״ם, לא יעשה שבע ברצון מהרמב״ם, קדוש הפתיח שנעשה שבע מי ידע בגלל איזה צרות. אצלנו הצרות מביאות לתשובה, כמו שבחמש ששת ימים יום כיפור יותר מזה. אם כן, טבלאות חשובות, משמעותיות ביותר, ולימוד חשוב. צריך להתחזק, להתחזק באמונה, באמת, אני מסתכל על הטבלה הזאת, אספו בהגיד לכם בדיוק משיח, בדיוק, תפשין פי דלת, וזה מתאים תפשין פי דלת, הנה, ממש דברים מדהימים, שכבר בספר יותר מאה שנה, וצמח צדיק מ-50 שנה. טוב, יהיה לנו שבת שלום. שבת נתן לו הרצאה לשבת הדרוש, פרשת שמות, כמה שיש ללמוד מפורשה הזאת, לגבי ימים שלהם. טוב, מי שיש סבלנות, תשים ביוטיוב, הרצאה רב לב עשרה, תוד צרות ישראל, נראה, למה יש לנו כל כך הרבה צרות. כן, שיש שבת שלום, זה העיקר.